לא כמו להיתקע בפח זבל. אנשים כשראו אותו במקום לעזור לו, התחילו לצחוק ולצלם אותו. כי היא נתקעה באסלב ואתם לא, אני מקווה. כולם התחילו לצחוק, גם השחקנים וגם המעריצים שבאו לראות את המשחק. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? מה נראה לכם? איפה אפשר להיתקע? במעלית? בפקק? אפשר להכניס יד לצנצנת ולהסתבך אם להוציא אותה? אבל כל זה לא ממש מעניין, זה משהו שיכול לקרות לכל אחד מאיתנו. אבל עכשיו אני אראה לכם את המקומות הכי עזועים שאנשים הצליחו להיתקע בהם. ומי שעוד לא ראה את הסרטון הזה, תיכנסו, תראו אותו, תירשמו לערוץ מי שעוד לא רשום ובואו נתחיל. את מי אפשר לראות בפח זבל? חתול, חולדה, ולפעמים במקרים ממש נדירים אפשר גם לראות שם שחקן גולף. מה זה שם? איך הוא הצליח להיתקע שם? למה? למה הוא הכניס לפח את הראש? בקיצור, זה אחד המקרים הכי משוגעים שראיתי אי פעם. הגבר המסכן הזה שיחק בגולף עם החברים שלו ונפל לו הכדור בפח. בהתחלה הוא ניסה להוציא אותו ביד, אבל הוא לא הצליח למצוא את הכדור, והפתרון הכי חכם שעלה לו בראש זה להכניס לחור את הראש, להסתכל ולבדוק איפה הכדור שלו, ואז להוציא אותה. אבל הוא בטח לא חשב שאחרי שהוא יכניס לשם את הראש, הוא לא יצליח להוציא אותה. ואתם יודעים מה הבעיה? למה הוא נתקע שם? בגלל האוזניים. כי כשאתם מכניסים ראש, הן לא מפריעות, וכשמנסים להוציא אותו, הן נתקעות. פעם כשהייתי קטנה, נתקע לי הראש במעקה. סיפרתי לכם. אבל להיתקע במעקה זה לא מביך. לא כמו להיתקע בפח זבל. ואתם יודעים מה הכי מבאס? שאנשים כשראו אותו במקום לעזור לו, התחילו לצחוק ולצלם אותו. כן, אני מסכימה, המצב הזה נראה די מצחיק, אבל מהצד, כי לגבר הזה לא היה מצחיק בכלל. אבל יואו, זה לא יפה. אבל טוב שבסוף מישהו החליט להציל את הגבר המסכן הזה. הוא קנה וזלין, ומרח לו אותו על האוזניים. וככה הם הצליחו להוציא את הראש שלו מהפח. האמת, לא יודעת מה הוא היה עושה אם אף אחד לא היה בא לעזור לו. כי במצב כזה הוא אפילו לא יכול להתקשר לשום מקום ולבקש שיציל אותו. בקיצור, הדבר הכי חשוב שלמדנו מזה, שאם נפל לכם משהו בפח זבל, אל תכניסו לשם את הראש, אם אתם לא רוצים שזה יסתיים ככה. אם נראה לכם שעבר עליכם יום קשה, תאמינו לי, רוב הסיכויים שהוא לא היה כזה גרוע כמו לאישה הזאת. כי היא נתקעה באסלב ואתם לא, אני מקווה. לאישה הזאת קוראים גרייסי חנדרסון, ובשנת 2017 היא קנתה בית. בית ישן, אבל זה היה בית פרטי. החלום שלה התגשם, היא עברה לגור בו, אבל בגלל שהבית היה לא ממש חדש, כל הזמן היה מתקלקל שם משהו. עם הזמן נמאס לה כבר להתקשר לטכנאים, והיא למדה לעשות הרבה דברים בעצמה. לתקוע מסמרים, לתקן שקעים, ואפילו לפתוח סתימות. ויום אחד, כשהייתה לה סתימה בשירותים, היא החליטה לתקן את זה בעצמה. אבל הבעיה שהיא שכחה להוריד שעון. והיד שלה נתקעה שם. כן, ממש באסלה. טוב שהיה לה פלאפון בכיס. היא מיד התקשרה ל-911, והמצילים הגיעו תוך כמה דקות ספורות. הם נתקעו את האסלה מהצינורות, העבירו אותה יחד עם האישה לגינה, וכבר שם שברו אותה בפטיש. האישה הזאת ניסתה להתייחס לכל הסיפור הזה בצחוק, אבל זה בכל זאת היה לא נעים ומפחיד, והיא מספרת שהקטע הכי מביך היה שהייתה צריכה להסביר את הכל לשכנים, כי כולם ראו איך היא יוצאת מהבית עם מצילים והאסלה על היד. בקיצור, אני ממש מקווה שדבר כזה אף פעם לא יקרה לי, אבל היא בטח גם לא תכננה מראש להיתקע באסלה. עוד מקום לא פחות מקורי איפה שאפשר להיתקע בו, זה מכונת כביסה. כן, אני רצינית. יחסית לא מזמן, בסין, בעיר פוג'ו, הגבר הזה קנה מכונת כביסה מקולקלת, ורצה בעצמו להתקן אותה. לא יודעת למה הוא היה צריך לקנות מכונת כביסה שלא עובדת. אולי לא היה לו כסף, או זה פשוט התחביב שלו, לקנות דברים מקולקלים ולתקן אותם. אבל, בקיצור, כשהוא ישב בגראז' עם המכונה הזאת, הוא החליט לבדוק ולראות מקרוב מה בדיוק התקלקל שם. ובטח כבר הבנתם שזה היה לא הפתרון הכי טוב, כי הוא נתקע שם. ואתם יודעים מה הכי מוזר בסיפור הזה? הגודל של מכונת הכביסה. היא פחות קטנה מהראש, אחרת הראש שלו לא היה נתקע בה. ומי ולמה צריך מכונת כביסה כל כך קטנה? מה הולך לחבש שם? מגבת אחת, שלושה גרביים? אבל אוקיי, נשאיר את זה על המצפון של יצרנים, וגם על מי שקונה מכונות כביסה כאלו בכלל, ובואו נחזור לסיפור שלנו של הגבר המסכן הזה. טוב
שהוא לא היה לבד בבית. הוא התחיל לצעוק, וכשאשתו שמעה הצעקות, היא מיד רצה לגראז' וראתה את בעלה עם ראש תקוע במכונת כביסה. היא מיד התקשרה לצוות הצלה, ותוך כמה דקות ספורות הם כבר היו אצלם בבית. המצילים שברו את מכונת הכביסה והורידו אותם מהראש שלו. אגב, זה לקח להם רק חצי שעה, וזה ממש מהר. יש מצב אולי שזה לא המקרה הראשון כזה? רק תדמיינו, אתם הולכים ברחוב, מטיילים עם החברים שלכם, ופתאום הרגל שלכם נופלת בבור ונתקעת ברשת. כי זה בדיוק מה שקרה לבחורה הזאת. אגב, היא כאן בת 16, אבל גם לי קרה אותו סיפור כשהייתי בת 6 או בת 5. אני כבר לא זוכרת. אני גם נתקעתי ברשת כזאת. רק כל הקטע שהייתי ילדה קטנה, עם רגליים קטנות. בגלל זה הרגל שלי נפלה ונתקעה שם. אבל לא באמת נתקעתי, רק נפלתי. כי אחר כך בקלות הייתי יכולה להוציא את הרגל, ואני זוכרת שהיו לי מלא שריטות, אבל הבחורה המסכנה הזאת לא הייתה יכולה לעשות שום דבר. היא לא יכלה אפילו להזיז את הרגל. גם במקרה הזה, לצוות הצלה לא לקח יותר מדי זמן להגיע, והם שחררו אותה תוך 10 דקות. בקיצור, נראה לי שעכשיו אפילו לא תתקרב לרשתות האלו. כי אני, למרות שאני כבר לא ילדה בת 5, עדיין מפחדת עוד פעם ליפול לשם ולהיתקע. תגידו, אם הייתי אומרת לכם שאפשר להיתקע בטבעת כדורסל, הייתם מאמינים או הייתם חושבים שהשתגעתי? כשבפעם הראשונה קראתי שמישהו נתקע בטבעת הזאת, לא האמנתי! יואו, היא נמצאת ממש קבוע! מה קרה? איך הוא נתקע שם? כי קודם כל בטח צריך להביא סולם כדי לעלות לשם, להיכנס בסל, ואז כן אפשר להיתקע. בקיצור, כשקראתי את הכותבת, בהתחלה חשבתי שסתם עובדים עליי, שעכשיו אני אפתח את הכתבה, והסתבר שאף אחד לא נתקע שם. בדיוק כמו כשיוטיוברים עושים קליק בייט. למשל, אכלתי את האוטו שלי בעיניים עצומות, ואז אתם נכנסים לסרטון ורואים שזה לא באמת ככה. אבל לא, הסיפור הזה היה אמיתי והוא משוגע. זה קרה באחד המשחקים של כדורסל, והשחקן המוביל של אחת הקבוצות הצליח ברגעים האחרונים להכניס את הכדור בסל, ובזכותו הקבוצה שלהם ניצחה. והוא רצה כאילו לחגוג את הניצחון הזה ולעשות פעלולים מגניבים על הטבעת, כדי מהצד להיראות קול, אתם יודעים? והכי מצחיק שתוך כדי הפעלולים האלו, הרגל שלו נתקע בסל. ובמצב תלוי כזה, הוא לא היה מצליח לשחרר אותה בעצמו. וזה כבר היה נראה לא כל כך קול מהצד. כולם התחילו לצחוק. גם השחקנים וגם המעריצים שבאו לראות את המשחק. ואני מסכימה איתם, זה מצחיק בטירוף. אבל טוב שהוא היה לא לבד, ותוך כמה דקות ספורות כבר עזרו לו. ומה איתכם? איפה אתם נתקעתם? שתפו את הסיפורים שלכם בתגובות. וגם תירשמו לשני הערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!